טוב, אנחנו עושים פה עכשיו. בסדר, היה נתק. כן, היה נתק. תראה עכשיו מי שואל את הכל. כל העומדים של המים יורדים. פתח לי שם את הפצלריה שהיא זורקת לשם. כל המים יורדים. לפה, למעלה, עופר. לא, לפה היא זורקת. לא נראה לי. עופר זה מפלס תחתון, אחי. בוא תראה. בוא תראה את הצינור שלו. פתח נראה. פתח? תראי? הנה, לא, אני שומע אותי. תראי, גם אני שומע רוצה לראות. הוא במפלס התחתון, כן, זה הצינור שלה. היא זורקת פה הכל. מה הכל? המשאבה עובדת. אתה בקרה מפה, כן? תלפף לי את זה, רגע לא זורלים בשחור. שנייה, הוא יסגור את החשמל. רגע, תן לך תשאר הכל. תראה את כל הקו. שירותכם, שירותי משאבות, החלפת משאבות גבולות לביוב. 24 שעות ביממה. ביוב בניין החזקות, שירותי ביוב בע"מ. להזמנות 1-800-300-093.